פרק י"א. ויבוא רחבעם ירושלים, ויקהל את בית יהודה ובנימין 180,000 בחור עושה מלחמה, להילחם עם ישראל, להשיב את הממלכה לרחבעם. ויהי דבר אדוני אל שמעיהו איש האלוהים לאמור, אמור אל רחבעם בן שלמה מלך יהודה, ואל כל ישראל ביהודה ובנימין לאמור, כה אמר אדוני, לא תעלו ולא תלחמו עם אחיכם, שובו איש לביתו, כי מאיתי נהיה הדבר הזה. וישמעו את דברי אדוני, וישובו מלכת אל ירבעם. וישב רחבעם בירושלים, ויבן ערים למצור ביהודה, ויבן את בית לחם, ואת עתם, ואת תקוע, ואת בית צור, ואת סוחו, ואת עדולם, ואת גת, ואת מרשה, ואת זיף, ואת אדוריים, ואת לחיש, ואת עזקה, ואת צורעה, ואת איילון, ואת חברון אשר ביהודה ובנימין, ערי מצורות. ויחזק את המצורות, וייתן בהם נגידים, ואוצרות מאכל ושמן ויין. ובכל עיר ועיר צינות ורמחים, ויחזקם להרבה מאוד, ויהי לו יהודה ובנימין. והכהנים והלוויים אשר בכל ישראל התייצבו עליו מכל גבולם. כי עזבו הלוויים את מגרשיהם ואחוזתם, וילכו ליהודה ולירושלים, כי הזניחם ירבעם ובניו מכהן לאדוני. ויעמד לו כהנים לבמות ולשעירים ולעגלים אשר עשה, ואחריהם מכל שבטי ישראל הנותנים את לבבם לבקש את אדוני אלוהי ישראל, באו ירושלים לזבוח לאדוני אלוהי אבותיהם. ויחזקו את מלכות יהודה, ויאמצו את רחבעם בן שלמה לשנים שלוש, כי הלכו בדרך דוד ושלמה לשנים שלוש. ויקח לו רחבעם אישה את מחלת בת ירימות בן דוד, אביחיל בת אליאב בן ישי, ותרד לו בנים את יעוש ואת שמריה ואת זהם, ואחריה לקח את מעכה בת אבשלום, ותלד לו את אביה ואת עתאי ואת זיזה ואת שלומית. ויאהב רחבעם את מעכה בת אבשלום מכל נשיו ופילגשיו, כי נשים 18 נשא ופילגשים 60, ויולד 28 בנים ו60 בנות. ויעמד לראש רחבעם את אביה בן מעכה לנגיד באחיו, כי להמליכו. ויבן ויפרוץ מכל בניו לכל ארצות יהודה ובנימין, לכל ערי המצורות, וייתן להם המזון לרוב, וישאל המון נשים.